חושב שהכנס הזה הוא המסר שצריך לצאת ממנו, ולשמו אנחנו הקמנו את הכנס הזה, הוא שהתעשייה היא חזקה, והתעשייה יש לה עוד עתיד, ואופן ירידת התעריפים החדה לא אומרת שאי אפשר, שהשכל היהודי לא יכול להמציא רעיונות ולמצוא את הדרך להגיע לפתרונות ולרווחיות. זה הולך להיות שוק שונה, שוק בוגר, שוק של יצרני חשמל, שוק שאנחנו צריכים ללמוד אותו מחדש באיזושהי צורה. זה ברור לכולם שהחגיגה הגדולה נגמרה, ויש פה איזשהו עידן חדש, שגם הרשות וגם חכי וגם אחרים רבים שבצד אחד לכאורה שמים רגליים, מה שנקרא, בצד שני, כולם מבינים, גם בגרמניה מבינים, שאין ברירה אלא להגיע לתעריפים שפויים, מה שנקרא. אני רוצה לקודם כל להגיד תודה לכל נותני החסויות לאירוע הזה שאתם יכולים לראות, אין צורך לציין, כן? וללקוחות שהולכים איתנו דרך ארוכה מאוד מתחילת הדרך. אני באמת רוצה להודות לכם בקרב לב. תשתיות היום היא גוף קצת יותר גדול מאיכשהו התחיל, מעל 10 עובדים, ואני ממש רוצה להודות לכם בקרב לב, כי זה לא מובן מאליו שגוף מדיה ככה קם ומתרומם ועושה את עבודתו נאמנה. אני רוצה גם להודות לצוות היקר שאני סוחב איתי לאורך כל הדרך, לעיתונאים, כותבים, מפיקים, למעצב שלנו שעושה עבודה נהדרת, ולכל הצוות. ואני רוצה להדגיש, וחשוב לי מאוד להדגיש, אין מקום לפסימיות. המסר הוא מאוד מאוד ברור, גם כלפי משרד האוצר, גם כלפי משרד ראש הממשלה, גם כלפי הרשות. התעשייה הזו חזקה, איתנה, היא תמצא את הדרך להגיע לגריד פריטי. כשאומרים גריד פריטי, זה לא איזושהי סיסמה. זו היכולת להיות יצרני חשמל, ואולי להיכנס ליומנו של בן גוריון, הזקן. מה הוא חשב אותו זקן? כשפגשתי את פרופסור צבי תבור, אז הוא אמר לי שבן גוריון האמין, לפני קום המדינה, הוא שלף אותו מלונדון, מהאוניברסיטה, שלח את ספיר לתת לו מלגה, להגיע להקים במכון מחקר. בן גוריון היה בטוח שתוך 3-4 שנים אנרגיה מתחדשת מחליף את כל המזות, את כל התחנות שהקימו בנגב, וגם את התחנות שהקימו בתחנות ביניים ואת רידינג. הוא היה בטוח, זה לא היה לו ספק בכלל שזה יקרה. אז בחרנו לשים על השער בתחילת השנה את דמותו של האיש, שהוא היה החולם הגדול שבזכותו אנחנו עובדים כאן. ואתם, כל אחד ואחד מכם, מהנדסים, מתכננים, רגולטורים, יזמים, אני חושב שצריכים שנייה לעצור, לראות לאן אנחנו ממשיכים ולמקסם את היכולת שלנו לייצר חשמל מול תעריף שפוי ותעשיית האנרגיה המתחדשת כאן, וזה כבר ברור. תודה רבה לכם.